מוסר וחיזוק לצניעות. אשרנו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו ומה יפה ירושתנו שהעלנו הקדוש ברוך הוא משפלות העמים ורוממנו מן הפחיתות ותיהר אותנו מן הזוהמה שהאומות שקועים בהם והעלנו עילוי אחר עילוי בכל מיני קדושות בתיתו לנו תורתו הקדושה ומצוותיו הקדושות ועל ידי התורה והמצוות פתח לנו כל השערים לעלות מעלה מעלה בלי גבול אביאני המלך הדריו וקרבנו להיות מהעומדים לפניו והזהירנו שלא נתפתח אחר היצר הרע להתגאל עוד באותו זוהמה אלא נהיה קדושים ודבוקים בו ובעבודתו כל ימי חיינו ולא רק מהאחירות הגס הפרישנו כגון עבודה זרה וגילוי עריות ואכילת נבלות וטרפות ושקצים ודם אלא ציווה שגם מעשינו המותרים יהיו קדושים והוא אמרו קדושים תהיו ולא עוד אלא שמעשינו הגשמיים המותרים יכולים להיות כמצוות ממש. גם ציווה שכל איברנו יהיו קדושים, פינו ודיבורנו יהיה קדוש ונקי, וראייתנו יהיה שמור ונקי, ושמיעתנו יהיה נקי שלא לשמוע אפילו דיבורים מגונים או דברים בטלים, וכן ידינו ורגלנו, ומכל שכן מחשבתנו שבו תלוי הכל. והוא משכן הנשמה, שיהיה טהור ונעלה ומרומם, ואפילו מלבושנו ובהמתנו ושדותנו ושער רכושנו, קידש בכמה מצוות לא תעשה ועשה. גם קידישנו בזמני ומועדי קודש, אשר בני כל חי מתעלים בהם עילוי אחר עילוי בלגבול, וחילק בנו קדושתו במדרגות זה למעלה מזה ישראלים לוויים כהנים כהן גדול וכל אחד יכול לזכות למעלה הגדולה ביותר כמו שאמרו חז"ל שכתר תורה גדול מכתר כהונה ומכתר מלכות וכתר תורה מונחת ועומדת ומוכנת לכל ישראל וזה לשון הרמב״ם, בסוף הלכות שמיטה ויובל. ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם, אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל לעמוד לפני השם יתברך, לשרתו ולעובדו, לדעת את השם, והלך ישר כמו שעשהו האלוקים, ופרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם, הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים. ויזכה לו בעולם הזה דבר מספיק לו, כמו שזיקה לכהנים, ללוויים, הרי דוד המלך עליו השלום אומר, השם מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי. עד כאן לשונו הקדושה. ואף נשים הבאים להתקדש על דרך השייך אצלם, על פי התורה, זוכים למעלה עליונה כסרח בת אשר, שנכנסה לגן עדן בחייה, וכשבע נשים נביאות ושאר הצדקניות המפורסמות. וזה לשון תנא דבאליהו. מעיד אני עלי את השמיים ואת הארץ, בין ישראל ובין עובד כוכבים, בין איש, בין אישה, בין עבד ובין שפחה, הכל לפי המעשה שהוא עושה, כך רוח הקודש שורה עליו. עד כאן לשונו. וכל כך גדילנו וקידישנו המקום ברוך הוא, עד שהכין בעבורנו מקום הקדוש בעשר קדושות, והוא ארץ ישראל,
כמאמר חז"ל, ארץ ישראל מקודשת, הרים מוקפות חומה, את בית קודש הקודשים. והקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו השכין שכינתו בינינו, וכל באי עולם ראו שהשכינה שורה בישראל, ואף על פי שלעת עתה הגלנו משם וצילק שכינתו, הרי נשבע לגואלנו ולהשכין שכינתו בינינו לעולם. ואף עתה ביותנו בגלות עדיין חביבותה גבן, ורק כאשר ייסר איש את בנו, אדוני אלוהיך מייסרקה להטיב לנו באחריתנו, וכל מה דעביד רחמנה לתו עביד, ולא עזבנו לגמרי, כמו שהבטיחנו, ואף גם זיות, בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם לאפר בריתי איתם, כי אני אדוני אלוהם. ואמרו חז"ל, כל מקום שגלו ישראל, שכינה עמהם. ויש עדיין השראת השכינה על כל מי שמתקדש ומתאר וראוי לזה בכל הדורות. כידוע מפורסם שרוח הקודש הופיע אצל רבותינו בכל דור ודור, כל אחד לפי מדרגתו. והקדוש ברוך הוא מתהלך בקרב מחננו, בכל מקומות מושבותינו, כמאמר הכתוב, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצלך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש. וכפי דברי רבותינו גם היום, אם מחננו קדוש מתקיים פסוק זה, והשם יתברך מתהלך בינינו. וכך אמרו חז"ל, שכינה השרויה ביניהם, דהיינו, שבית ישראל המתנהג בצניעות, נעשה הבית ההוא מקום משכן לשם יתברך. בוודאי השראת השכינה הזאת אינו באותו מדרגה כמו אצל הצדיקים, ומכל שכן כמו בבית המקדש, מכל מקום השראת השכינה יש. ואחר כל זאת, מה מאוד גדלה חובתנו להתנהג בקדושה וצניעות גדול, ולעמוד במעלתנו ולא לרדת חס ושלום ממדרגתנו, ולרצות בשפלות הגויים חס ושלום. נזכור נא תמיד שאנחנו בניו של מקום, בני אברהם, יצחק ויעקב, ונחזיק בקדושתנו ולא ניתן לזוהמת המודות המטורפות ולחיים המגושמים של קנאה ותאווה וכבוד לבוא אל בתנו לנגוף. ולא נשגיח כלל על צחוק הכסילים והמגושמים, כי רק מחמת שהגיע עליהם השפעת הגויים הם צוחקים, ולא מחמת הדעת והתעוררות טובה. גם לא קיבלו מאבותיהם או רבותיהם זאת, ושיקורים הם משיכו את הזמן, על כן הצניעות אצלם ללעג ולכלס. האם נעזוב את השם יתברך ואת כל המעלות שהעלנו אליו, ונלך אחר השיקורים חסרי הדעת? מי פתי יעשה זאת לגרש את השראת קדושת השכינה מן הבית על ידי התנהגות בלתי צנוע, ולהשכין במקום זה את השפעת הגויים המתועבת, אשר על זה צועק הפסוק. כי שתיים רעות עשה עמי אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בוערות באר נשברים. האם את ירושת אמותינו הנכבד מכל כבוד והיקר מכל יקר הוא הצניעות והבושה, הקדושה והתוארה? האם זאת נחליף על החוצפה והשחצנות של דורנו? האם השחצנות הזה יותר יקר ונכבד? האם נעזוב את שמירתו והצלתו של הקדוש ברוך הוא בהיות בתנו קדוש ונקי, וניקח במקומו את ההתנהגות הבלתי צנוע שהזיקו ודאי בנפש ובגוף, ואל מי ננוס לעזרה בעת צרה חס ושלום?
הלו על זה צועק הפסוק, ואמר, אלוהמו צור חסי ובו, אשר חלב זבחמו, יאכלו ישתו יין נסיכם, יקומו ויעזרוכום, יהיה עליכם סתרה. והשם יתברך מתרעם על ידי ירמיה הנביא, כי פנו אליי עורף ולא פנים, ובעת רעתם יאמרו, קומה והושיינו, ואיה אלוקיך אשר עשית לך יקומו עם יושיעוך בעת רעתך. האם נחפש תחבולות ואמתלאות להתקרב אל הפך הצניעות כל מה שאפשר, ונשתוקק אל הזוהמה, ולא נשתוקק במקום זה אל אבינו, רואינו, צורנו וגואלנו, להתרפק אל קדושתו ולהתקרב לאור פניו יתברך כל מה שאפשר, ביותנו מתחזקים בצניעות גמורה כאימותנו? המעט לנו הגדולה והכבוד שקרבנו המלך הגדול ברוך הוא, אשר לגדולתו אין חקר, להיותנו בניו ועבדיו, וכיבדנו בתורתו ועבודתו ומצוותיו הקדושות שהם חשובים ועיקרים, החשיבות האמיתי לאין חקר? ונבקש גדולה וכבוד אחר? ומהו הדבר שאנו רוצים להתכבד בו? האם זה המודה המתואבת? הבגדים הצבועים כך או כך וחתוכים כך או כך? והצי הרעתים החתוכים ומצוירים כך או כך? שבין כך ובין כך הוא אותו שמית? באותו חתיכת עץ, ואין בעצמותו שום ערך ויהיה לנו לכבוד להתכבד בו? מפני שבדעתנו הענייה והקטנה, אין אנו מבינים גודל חשיבותנו וערכנו הרם, אנו רוצים להתכבד עם הבל אבלים הכל הבל? נתעורר לה להחזיק בצניעות בשלמות, כדרכם של אמותינו, לא רק לפי שורת הדין בצמצום, אלא גם בתוספת מרובה מתוך הרגש פנימי. ואת השפעת הגויים נוצא מבתינו, לא ייראה ולא יימצא בכל גבולנו, צא תמה נאמר לו, לא מיני ולא מקצתו, ולקנות את הרגש הבושה והצניעות בעצם הנפש, בכל פניותיו ודיבוריו, לא רק בלבוש בלבד, אלא גם בכל ההנהגה בבית ובחוץ, ועל ידי זה נשיג את קדושתו של הקדוש ברוך הוא יותר ויותר, ונורישנו לבננו אחרינו עד עולם, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.